תיקון אוטומטי. הצג את עצמך בלי להשתמש במילים כדור, כדורסל, סל, שחקן, ספורט. אני רן, אני גר בקיסריה. אני משתמש מאוד בעבודת צוות, לתת מצב רוח טוב ושזה שחק ולנצח כל פעם שאנחנו על המגרש. הבית שלי מאוד דחף אותי לספורט, והחבר'ה שלי, החברים בכיתה, הלכו, היה חוג כדורסל בקיסריה איפה שאני גר, ואמרתי בוא ננסה. מה שלדעתי מאוד מיוחד בנו, שאנחנו מאוד תחרותיים. כל אחד נותן את ה-120% שלו, וככה אנחנו מגיעים לרמות האלה. שיתוף מהיר. בואו נראה מה אתם חושבים על חבריכם לקבוצה. מה כתבת? רני מני בלגה. אצלי. מה כתבת? איתם. גם אני. מה כתבת? אדירי. אחי, אתה. אני? מי רשמת? איתם. שרה, אחי. איתם כל היום במגרש. המוב שלי, תראה לנו את המהלך שמאפיין אותך כשחקן. הבאץ. עליך לזהות כמה שיותר מילים ב-30 שניות עם אוזניות הבאץ שחוסמות רעשים. אליפות. חטיפות. אליפות. אליפות. טוב. כדורסל. אגרטל. כדורסל. כדורסל. טוב. דנק. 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 טוב. בלוק. בלו. בלוק. בידוד. בלוק. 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 אין, אני אלוף בזה. וואי, אני שומע את עצמי. השיר שאני מאוד אוהב לשמוע לפני משחקים זה Family Ties של בייבי קים וקנדריק למר. זה שיר מאוד מקפיץ, שאתה שומע את החצוצרות ואת כל הבילדאפ שנהיה לדרופ. זה מאוד מהיר אותך, זה מאוד גורם לך להיכנס למוד של משחק. המתען, הכנו לכוכב סרטון מוטיבציה. אירן, אח שלי הקטן, אני זוכר כמה שעבדת קשה וכמה שהתמדת באימונים, ובזכות הרצון שלך להיות יותר טוב ממה שהיית אתמול, זה מה שעזר לך להגיע לליגה שאתה נמצא בה היום ולקבוצה שאתה משחק בה היום, ותמשיך לעבוד קשה. אני אמשיך לעודד אותך מהיציאה, ואני מאמין שתגיע הכי רחוק שאפשר. איזה מלך, אני מת עליו.